כל החיים אני רץ. יש אנשים שנולדו לרוץ, שאין להם שום ברירה אחרת. הבעיות מתחילות בדרך כלל, דווקא כשאתה עוצר. משטרת ההגירה! מה אתה עושה? מה אתה עושה? בבקשה, אדוני, אם אתם שולחים אותנו חזרה לאריתריאה, אני מת. כולם פה? יש לנו נמלט! מה? איפה? Jimmy, welcome. Hi, I'm Neta, the team CEO. תכירו, ג'ימי מיקל, היהלום החדש של מכבי רמי לוי נתניה, הישר מניגריה. אתם חושבים שאני שחקן כדורגל מניגריה? I remember my first day here. If you want a tip from me, don't eat their hummus in Benzona. It's not good. ታሸናፊኛ ለራሳችን ብል ወገን ይወቅልን አበጀን ዘመን በጀሮ ጥሪ መገናኛ ደስ የለት ተመስገን እያቸሩ መመኝ ላለን እዚሁ በዓመተ ምሕረት ዙራለ ሁላችንም ነው ነታስበን እኛለ አለ Who are you? איך את ואבא שלך תראו שהשחקן שאתם הבאתם הוא בכלל פליט? היי, משטרת ההגירה! צוק, גבר. תביא ניירות. אתה חייב לרוץ. רוץ! אלוהים אולי לקח לי הכל, אבל הוא נתן לי מתנה גדולה, את הכישרון לרוץ.